אסותה טוק, פודקאסט הבריאות של אסותה ורדיו תל אביב, עם עינב גלילי. כולנו מכירים את הכלל, חייבים ללכת עשרת אלפים צעדים ביום כדי להיות בריאים יותר. הצטיידנו במד צעדים או בשעון חכם, התחלנו ללכת, ברוב המקרים גם התייאשנו. היום אנחנו עם בשורה שאולי תעזור. לנו בכל זאת, בכל זאת, לחזור לצעוד קצת. איתי גולדפרד מצא איתנו כאן, הוא פיזיולוג במחלקה לקידום הבריאות באסותא, דוקטורנט בפיזיולוגיה, שלום, מה שלומך? שלום, שלום רב. אני יכולה להגיד לך מעצמי, עשרת אלפים צעדים ביום, וכמובן שאני מתכוונת לזה בנחישות רבה, זה כמעט אף פעם לא מצליח. <laughs> ואז נכנסים למין לופ כזה של הכל או לא כלום, זאת אומרת, אם לא עשרת אלפים, אז יאללה כבר, נשב כזה טוב, נשאיר כזה סימן של שקע יפה בספה. כפיזיולוג זה באמת כל כך חד משמעי 10,000 צעדים ביום? אז זו נקודה מאוד מעניינת שהתחילה בעיקרון מאיזשהו מחקר שבוצע ביפן, ובעצם הרעיון היה לתת איזשהו עמדן של מהו אורח חיים פעיל שנמדד או מתורגם לצעדים. עם השנים כמובן והמחקרים גילו שבעצם יש פער בין האופטימליות, המינימום, מהי בעצם עודף יושבנות, ומה בעצם מגדיר לנו. אורח חיים פעיל. והסטנדרט הוא אחר, 7500 צעדים ביום, כשכל דקה נחשבת שניתן לצבור אותה בהדרגה, היא חלק בלתי נפרד מאורח חיים פעיל ובריא, כאשר כל אחד מתאים גם את הקצב ליכולת האישית שלו. מבחינתי השיחה הזאת התחילה ו... מעולה, כי כבר קיבלתי הנחה של 2500 צעדים ביום. <מח> ואפילו עוד לא היזעתי בשביל זה. עוד שאני אביא אותך ל-5,000 או 4,500 <מח> בהמשך. בדיוק, יש לזה את הטווח שנותן לנו את האפשרות לנהל לעצמנו את הפעילות הגופנית. כלומר, <מח> אתה אומר בעצם, לא צריך לחשוב על זה כעל הכל או לא כלום, אלא על כל צעד <מח> תורם לנו. בכל זאת, אם אתה צריך להעביר את הגבול, אני אגיד, בטטה או לא בטטה? איפה אתה <מח> תגיד לי, גברת, את זזה מספיק? בשביל לפרגן לבריאות שלך. יפה, אז באמת עודף היושבנות, ניתן להגדיר אותו ברמה של, בטווח של 2,500 צעדים ביום עד כ-1,500 צעדים ביום, כגורם סיכון ישיר, אפילו בלתי תלוי, לבריאות או תחלואה ותמותה מכל סיבה שהיא. האומדן הזה משתנה כמובן כתקנון לגיל, אם אנחנו נתייחס לגילאים הצעירים, ההמלצה הגורפת עומדת על 13,500. בתור אומדן uh, uh, חיובי ומינימום של uh, באזור החמשת אלפים, שבעת אלפים חמש מאות, פה כבר ילדים צעירים באזור, uh, בוא נאמר, מגיל שש עד גיל שמונה עשרה, איזושהי כוכבית ליושבנות. ואנחנו יכולים לזהות את זה, בעיקר האורח החיים הבר... היושבני המודרני, זמן צביעה במסכים, שאת זה גם אנחנו צריכים טיפה לשנות. תגיד, כפיזיולוג שעובד הרבה ועוד נדבר על זה, באופנים מאוד חדשים ומעניינים, גם עם אנשים שמתמודדים עם מחלות. Ee, בתחושת הבטן שלך, זה באמת מאוד משמעותי. כי יש נטייה לחשוב, בסוף זה גנטיקה. בסוף זה מזל. אתה יודע. Ee, ואני תמיד תוהה בין ההנחיה הכללית הזאת, שברור שיש המון יתרונות לפעילות גופנית. האם זה גם נכון שזה באמת מחולל שינוי? האם זה דבר שאתה רואה אותו בעיניים שלך כשאתה עובד עם אנשים? Uh, בהחלט. אז uh, ברמה הרחבה ביותר, הפעילות היא הרבה מעבר ל"רק תעשה כי נוח לך", או "כי זה כיף", או "כי זה אפשרי", אלא ממש קידום בריאות, השפעה מולקולרית, תוך תאית, uh, השפעה רב-מערכתית של מערכות הגוף, ואפשר לומר שהיא נוגעת ברבדים שונים, החל מהרמה של בריאות גופנית, קוגניטיבית, רגשית וחברתית. וכל גישה כזו, או כל רובד במדדי הבריאות, הוא הלכה למעשה בא, בא לידי ביטוי בחיים עצמם של אה, אנשים, אה, צעירים, בריאים, וכמובן אה, חולים כרוניים. אפשר להדגיש את זה במהות של אה, השיפור בתפקוד היומיומי, שזה הדבר הכי משמעותי, לקום לבד מכיסא, לצעוד במדרגו, אה, במדרכה, לרדת במדרגות. להצליח uh, לסחוב מסעות, אם זה קניות בסופר, אפילו תיק, או הכי, הכי אקטואלי, בייביסיטר uh, לנכדים. הרבה מאוד uh, סבים וסבתות, שחלקם יכולים גם להיות עם איזשהו גורם סיכון בריאותי, מצליחים לתפקד טוב יותר, להתעייף פחות, להרגיש פחות כאבים, וגם ההתאוששות שלהם בין כל מפגש כזה, הוא הרבה יותר נעים. זה דבר מעניין שאתה אומר, כי זה באמת מאוד תובעני. כלומר, yeah. להיות אנשים מבוגרים שמטפלים בילדים קטנים, שומרים <מח> על ילדים קטנים, זה דבר פיזית נורא טוב, עני. נכון, <מח> ואנחנו רואים את זה גם בכובע של הקליניקה, כלומר, במטופלים שבאים באופן קבוע לטיפולים, זה לצורך העניין יכול להיות אצלנו ספציפית בחולי ספיקת כליות. אנחנו רואים שהם נכנסים עם חיוך, אנחנו רואים שהם נכנסים עם יכולת גופנית טובה יותר. הם רוצים להרגיש את העצמאות, את הניהול העצמי, וכמה שפחות להיות, או לדחות את מה שנקרא, סף המגבלה התפקודית, כלומר באיזה גיל אתה מגיע למצב שאתה לא מתפקד אה, עצמאית. אתה מדבר על, הזכרת, מטופלים שמגיעים לדיאליזה או שסובלים מבעיות כליות, איך בעצם הכנסתם באסותא פעילות גופנית לתוך הלוז של הטיפול? אז בעצם זה התחיל ב, ברעיון של נושא למחקר, שבו אנחנו יודעים שיש איזושהי... Uh, uh, הטמעה של פעילות גופנית כמערך uh, טיפול קליני בחולים כרוניים. בכמה מדינות בעולם זה כבר התרחש, ובאזור 2015-2016 uh, בעצם uh, התחלנו במחקר קליני שבא ואמר, בואו נבחן איך פעילות גופנית או כיצד פעילות גופנית משפיעה על אורח חיים uh, ותפקוד של חולי ספיקת כליות מטופלי uh, דיאליזה. ובעצם הטמנו פעילות שבראש ובראשונה המטרה שלה הייתה אה, להתמזג או, או להיות בש, בשילוב ישיר עם הטיפול הקליני אה, בדיאליזה עצמה. מה המשמעות, כלומר, מה המשמעות של טיפול זה, דיאליזה מבחינת היום-יום של מטופלים? אז הם מגיעים בעצם שלוש, ארבע, בין שלוש פעמיים שלוש בשבוע באופן קבוע אה, לטיפולי דיאליזה. אם אנחנו ניקח את הסטנדרט של שלושה טיפולים בשבוע, בין שלוש לארבע שעות. שברובם ישיבה, כי יש שם כורסה, היד מחוברת, בעצם אסור לזוז במקום שבה מחוברת המכונה, ובעצם הם יושבנים. כשהם מגיעים לטיפול, יש להם זמן המתנה. זיהינו על ידי סקר ובדיקה ומעקבים, זיהינו שיש חלון של בין חצי שעה ל-45 דקות, שבהם המטופל יכול להגיע לפני הטיפול, ושם בעצם נכנסנו, אנחנו מקבלים אותם בתחילת הטיפול. אימון כוח, אימון עם רצועות. פסטר אותם כשהם לא יכולים לברוח, הם בהמתנה. בדיוק, נכון, נכון. האמת שזה רעיון נפלא, כי אתה לוקח פרק זמן שגם ככה אדם נמצא שם, יש לו את הזמן הזה, למה שהוא לא ישתמש בו בעצם לתועלתו או תועלתה. נכון. וזה התחיל כמחקר, איך היו התגובות של אנשים? כי אתה יודע, אני חושבת על אדם שמגיע לדיאליזה, מה אני אגיד לך, הדבר האחרון שאתה רוצה עכשיו, זה שיתחילו גם uh, להעביד אותך בפעילות גופנית. זה נראה לי מבחינה נכון. נפשית, זה דורש אז... איזו התכווננות. נכון. אז יש פה, היו פה בעצם שני uh, אתגרים, שהצלחנו להתמודד כמובן בזכות uh, כל העבודת צוות שלנו בתוך המחלקה עצמה של הפיזיולוגיה והאימון הגופני, אבל החיבור היה, אחד זה התקשורת הבין-אישית מול המטופלים, לתת להם את האימון, להראות להם את המחקרים המבוססים. ולתת להם בעצם את התובנות המעשיות באמת בגובה העיניים, מה, מה אתם בעצם תחוו פה ואיזו אופציה יש לכם, וכמובן הסכמה מדעת, כלומר הם ידעו בדיוק מה מותר, מה אסור, מה נוח להם ואיזו אפשרות יש להם. כלומר, תמיד אפשר לעצור, לחכות קצת, להמשיך כשהם יכולים, וזה בעצם בשליטתם. וזה התחיל כמחקר, ו... אתה אומר, מה נכון. ראיתם במחקר? אז זהו, ועוד נקודה מעניינת שזה הצוות הרפואי. ברגע שהפרופסור שה מנהל המחלקה, יחד עם הצוות הרפואי, הסיעודי וכוח העזר, כשכולם נכנסו משולבים יחד, המטופלים היו בשיא העיינות לטיפול. כי אתה אומר יש איזו מעטפת כזאת, נכון, שמכניסה את התגלות הגופנית, נכון, כולל הדיאטנין הקלינית וכולל העובדת הסוציאלית. לתוך הטיפול כחלק אינטגרלי. בדיוק. וזה בעצם נתן אפשרות גם להתאמן במהלך הטיפול בין חצי שעה עד כשעה וחצי, כשהם מחוברים למכונה. זאת אומרת שלקחנו מחצית מזמן היושבנות. והפכנו אותו לפעילות אקטיבית באמצעות אופניים נייחים. בזמן שמטופל בזמן או, או מטופלת, נכון. מקבלים דיאליזה. בדיוק, אז... וזה בעצם פרויקט דיאליזה פעילה. זה היה המהות שלו, לייצר תרבות של פעילות גופנית בתוך טיפול דיאליזה. ברמת המחקר... הצלחתם לראות תוצאות שהרשימו אתכם? נכון, בהחלט. ראינו בעצם, בצד התפקודי גופני, ראינו שיפור ביכולת הגופנית, הערכת יכולות גופניות, אם זה סקווט, ישיבה קימה, עמידה על רגל אחת, הנד אחיזה איזומטרית בכוח שריר. ראינו גם הרכב גוף משתנה, ירידה באחוזי שומן, שזה דבר מאוד קריטי באוכלוסייה. אנחנו יכולים גם להבין את התובנה שהיא גם בריאותית, מבחינת הפחתה במסת השומן. וגם äh, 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 קלינית, כלומר, ירידה במדדים שמשפיעים על תהליכי דלקת ודברים נוספים. אז יש פה משהו מההיבט הזה, וכמובן ראינו גם היבטים קליניים נוספים, שזה אומר איזון רמות סוכר, איזון לחץ דם, אה, הפחתה בנפילות לחץ דם, כלומר, היכולת לסיים אה, אה, טיפול דיאליזה ולהרגיש יחסית יותר יציב, גם יום למחרת. ראינו תחושה של פחות עייפות, פחות שישות, פחות כאבי שרירים. פחות נימול, בעיקר גפיים, בקצות הגפיים, אצבעות, אצבעות הרגליים, ראינו פחות הירדמויות או, או תחושת נימול ועיבוד שליטה, ופחות קור בטיפול. עכשיו, כל הדברים האלה, לצד מצב רוח, כניסה חופ... לטיפול בחיוך, נחשוב רגע על כובע של מטופל שבא שלוש פעמים בשבוע לתוך בית חולים בסופו של דבר, ומחייך. או ומחייכת. זה... וזה מיושם היום באסותא, וצריך להגיד מהבחינה הזאת, אסותא מתפקד כמו בית חולים ציבורי, נגיד חולים, אה, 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 מבוטחי מכבי יכולים להגיע, לקבל. נכון, היתרון הגדול פה. שזה הפך להיות אה, פרוטוקול קליני בעצם שגרתי. כלומר זה דבר שמוצע היום באסותא נכון. למי שמגיע וכל... לקבל דיאליזה? נכון, כל מטופל שמגיע ומקבל בעצם את, את הכניסה שלו ל... ל, ל זאת אומרת, הפרוטוקול הקליני, יש לו את המעקב הרפואי הקליני של הפרופסור, האישור הבריאותי, שהוא כשיר לבצע פעילות גופנית. אם יש צורך, אנחנו עושים גם, שולחים לבדיקות, אם זה אומר אקו, אקג, אקג. זאת אומרת, הוא מגיע למצב שבו כל אחד יכול להתאמן בלי שום בעיה, אלא אם כן יש איזושהי התניה, ואותה אנחנו בעצם עושים בשיתוף פעולה עם הרופאים. יש מחשבה לנסות את זה גם עם מטופלים... במצבים רפואיים אחרים, נגיד חולים אונקולוגיים? אז בהחלט, זהו, זה איזשהו מודל שהתפתח לאורך השנים. בהתחלה זה התחיל בעצם מצועדים ביחד, שבעצם לקחנו קבוצות של מטופלים אונקולוגיים, יחד עם מטפלים אונקולוגיים, והם היו בעצם קבוצת ריצה. אפילו השתתפו בתחרויות שונות. במקביל היה לנו בעצם, למשל, נפגשים בטרקלין עם דליה מנדבר של פילאטיס לחולים ומטופלים אונקולוגיים. היה ממש סשן מיוחד, אפשר היה להגיע, בעצם להירשם ולקבל את האימון כחלק מפרוטוקול קליני. ולאט לאט אנחנו בונים עוד ועוד רעיונות, כשבעצם המסר הוא השקפת העולם, גם ברמת הפעילות הגופנית וגם אסותא בפרט, זה שפעילות גופנית היא חלק בלתי נפרד או היא חלק אינטגרלי. מהטיפול הקליני לכל מטופל שנמצא. כי אנחנו מבינים שיש לזה השפעה גופנית תפקודית, השפעה מולקולרית תאית, כלומר, הפחתת תהליכי דלקת, שיפור תפקוד לב וכלי דם, שיפור היכולת של שריר, עצם, מניעת נפילות, שיווי משקל, לצד כל ההיבטים הרגשיים, ואז יש לנו פה, אם נוסיף לזה גם את ההיבט החברתי, אנחנו יוצאים תרבות, קהילה. השלב הבא והאתגר שגם למדנו דרך, או בוא נאמר התמודדנו עם אתגר הקורונה, היה אימונים מרחוק. כיצד אנחנו נותנים, עם כל האלמנטים ה, או המגבלה הקשה של המציאות, איך אנחנו בכל זאת נותנים מענה. אז הערוץ הראשון היה בעצם ייעוצים מרחוק, טלמדיסין, יכולנו לתת גם לעובדים וגם לחולים. אני מודה שראינו שיש פער, דווקא החולי דיאליזה שמאוד מאוד... לוח הזמנים מובנה, והם באו רגיל, זה טיפולי מצילים חיים, אי אפשר לעצור דיאליזה. אז הם באו כרגיל, ופתאום היה חסר להם האימון. אז מהר מאוד זה נכנס חזרה לשגרה. ובחולים אונקולוגיים אין תבנית ברורה. כלומר, הטיפול, המאפיינים של טיפול אונקולוגי הוא טיפה אחר. כן, זה משתנה, משתנה בין מטופל למטופל. נכון, וגם מקצבי הזמן או טווחי הזמן שבהם אנחנו יכולים להיכנס. אז אנחנו בונים משהו שיהיה היברידי, יהיה משולב בצורה כזו או אחרת, זה בתהליך ארוך טווח. הזכרת את המעורבות של הצוות המטפל. זה דבר שאתה עושה באסותא? אתה הולך ומציק לעובדים שיקומו <אח> ויזוזו? כן, אנחנו בכל זאת נותנים את אפשרות הבחירה, אבל מה שאנחנו משתדלים זה שהמידע יהיה נגיש כל הזמן. זאת אומרת, פעילות שוטפת באתר, כתבות, חשיפה, ימי עיון, השתלמויות. אני לפעמים נותן בעצם הרצאות וסדנאות יחד עם דיאטנים קליניים שעובדים באסותא, על מנת לתת בעצם את ההוויה הזו. איך העובד יכול לשפר את אורח חייו? ואיך להטמיע את זה, אם זה בשעות הפנאי, אם זה בשעות העבודה. היכולת שלנו בעצם לשלב פעילות גופנית יומיומית, כאשר אנחנו אומרים, כל דקה נחשבת. שיחת ועידה, אם יש עכשיו ישיבת צוות, ואצלנו, אני מודה באופן אישי, אצלנו המנהלת, מקפידה שהישיבות צוות, אם הן לא בישיבה פרונטלית, אנחנו בעצם שיחת ועידה בתנועה. כל אחד נמצא איפה שהוא, ואנחנו קובעים שיחת ועידה, פגישת צוות, צועדים ביחד. כל אחד במקום שלו, עם הטלפון הזום, צועדים. הפסקות <אפסקות> פעילות, כן? אנחנו יכולים לקחת איזו שבירת יושבנות, וזה מה שאנחנו מודדים את העובדים. אם, אם אנחנו נטייל רגע באסותא, אז אנחנו נראה שמי החלק, מי הכניסה, מהלובי הראשי, הכל במעוצב תנועה ופעילות. אתה מדבר על הסוטה רמת החייל? רמת החייל, כאשר, לא, וגם בראשון לציון, כאשר המדרגות זה טיפוס ערים באלפים, גם הוויזואלית. Mm -hmm. בין לבין יש לנו אמצעים שונים שהכנסנו תרבות של מעבר לעמידה, ואז יש ציוד שמותאם לעבודה בעמידה, כמובן לא לפגוע באיכות העובד ובמה שנקרא, בצורת העבודה שלו, אבל כן אפשר לשלב בתנועה. וכמובן סדנאות, אפשרות בעצם זה תהליך שלם או, או מערך שלם של עשות האקטיב. איך הדרך הכי טובה אם אנחנו עוברים עכשיו, אה, אה, כשאתה מדבר עכשיו לכלל הציבור? הרי רובנו יודעים במידה כזו או אחרת שאנחנו צריכים להתאמן וצריכים לזוז, מסר שחוזרים עליו לא מעט, ועדיין הרבה מאוד אנשים מתקשים להתחייב לזה. יש לך איזה מפתח שמניסיונך עוזר לאנשים אה? להעביר את זה מהתיאוריה לפרקטיקה? אז בהחלט ה... זה אתגר לא פשוט, זה אתגר שכולנו, פיזיולוגים, מאמני כושר, מדריכים, כל הזמן מנסים לראות מה הנוסחה האופטימלית להתמדה. כלומר, המסר הגדול, הטוב ביותר לאנשים, זה התמדה. זה מאוד נכון התמדה, כי להתחיל, אני באמת התחלתי כבר פרויקטים מפוארים. ברמת ההתחלות, אני סיימתי את אשת הברזל כבר, ואני ממש בדרכי יפה. לסיבוב שני. וגם זה מדהים כמה אתה באמת מתחיל עם תנופה כבירה, עם נכון. תחושה של עוצמות כן, איזשהו פיק מאוד חזק. מאוד מרשימות, והטווח הוא נגיד חודש וחצי, נכון. וזה מתחיל לדעוך. כן, זה נכון מין ל... תגובת היו-יו. שמכירים אותה גם בתזונה אגב, נכון? כל ה... במרכאות דיאטות או שינוי הרגלים. כן. יש איזשהו בוסט מאוד חזק, יש פיק, ולאט לאט מאבדים את הסבלנות. אז איך אתה משמר את זה? אז, אז בעיקר זה לתת אולי את, ה... את העיקרון של ניהול העצמי, כלומר, איך אתה בעצם מטמיע את הפעילות במהלך היום-יום, כאשר... מניסיונך זה... זה חשוב שזה יהיה מאוד מקובע בלוז, כלומר, זה... שלישי וחמישי בחמש. זה, זה מאוד... עוזר? אז זהו, אז היינו... היינו מג... אנחנו מגדירים את זה היום. כמרשם מותאם אישית, מדורג ומותאם אישית. כלומר, גם, גם ברמת התכנון אנחנו מתחילים מהבסיס שבו מהו אורח החיים שלך כרגע או שלך, מה את רגילה לעשות, מה את אוהבת לעשות, מתוך מגוון האפשרויות ש, שמאמן או, או פיזיולוג יכולים לנווט, שם אנחנו בעצם נותנים את המיפוי השבועי. כאשר נכנסים למצב שבו יש חופש בחירה, זה בסדר לשנות את יום האימון, אבל הכוונה היא שלמשל אימוני כוח, נגד התנגדות חיצונית, משקל גוף, רצועות, משקולות, עם יתרון די מובנה על אה, התנגדות חיצונית של אימוני כוח, משקולות או מכונות התנגדות, פעמיים בשבוע. ידוע שזה הדבר בעצם יחסית אופטימלי, חשוב בגיל צעיר, חשוב לאורך השנים, חשוב מאוד בנשים ובנערות, ובגיל השלישי, כיוון שיש דלדול מסת שריר, יש ירידה במסת העצם. עכשיו, אם אותה אישה, אותה נערה, יודעת שהיא יכולה לבחור אימון כוח, ואימון יוגה, וזה פעמיים בשבוע, פלוס הליכה, פלוס מחול או ריקוד או אמניות לחימה, היא מנווטת לה את הזמן הזה, אבל יודעת שהיא מתמידה. כלומר, לא צריך לשאוף לשיאים, טיפה להוריד את כל המרדף הזה, שאנחנו קצת התרגלנו למין תרבות כזו שהכל היט והכל מהיר וקצבי וחזק והישגים ותחרותיות אחד עם השני, במקום רגע לנשום, להבין שזה טווח ארוך. זה משהו שהגוף נבנה לתוך התרבות הזו, ואז זה מגיע בתוך מה שאתה, בתוך איזשהו הרגל. אז המאבקי כוחות כבר לא קיימים. מה הגאדג'ט כאיש מקצוע הכי מטומטם שהשקעת בו בתחום הכושר? זה ככה לסיום. אז האמת ש... יש לך שעונים כאלה שמודדים את השינה שלך ומאירים אותך עם אור שמש שבוקע דרך החלון. פלוס קיצי בגב. אז אני יכול להודות שאני אישית פחות, פחות איש של גאדג'טים, ואני משתדל גם ברמה הקלינית מחקרית לקחת לפחות אומדן תפקודי. אז למשל, יש שלושה מבחנים מאוד יפים. שזה שאדם יכול לעשות לעצמו? שאדם עושה לבד בבית בכיף, למשל, אני ישיבה קימה... אני שואלת את עצמי אני רוצה את המבחנים לא, האלה. לא, לא, זה מאוד נחמד. אוקיי. כי תראי, תראי זה, תמיד, זה תמיד השוואה אישית כן. לעצמך, וגם לא חייבים להשוות לאיזושהי נורמה של ספורטאים. אבל למשל, ישיבה כמעט 30 שניות מכיסא, לכולנו יש כיסא בבית. פעם אחת ב-30 שניות? כן, לא, כמה, <coughs> כמה פעמים עולים ישיבה קימה מכיסא אוקיי. 30 שניות? כמה, זה טווח והטווח סביר. והטווח הסביר, או בוא נאמר כך, עדיף שמגיל 65 ומעלה Aha. נצליח לשמר לפחות 12 חזרות בנשים, 14 בגברים. לקום מישיבה לעמידה ב-30 שניות. נכון, כאשר יושבים, אה, סופרים מספר פעמים. 12-14 בחצי דקה, אתה אומר, זה כך נכון, טוב כהנחיה כללית. עוד משהו? לבוא, נכון. דבר נוסף, יכולת לבצע 10 שכיבות צמיחה. על הברכיים. אז אפשר על ברכיים, אפשר על שיפוע. לקחת שולחן יציב, חזק, שיש, ולראות שמצליחים. כמה בדבר... צריך לעשות בשביל 아, להרגיש שאתה השיפ... במצב 아... שפיר? בוא נאמר בין 8 ל-15 זה רמה טובה וסבירה של יכולת. אם אנחנו הולכים על אה, אזור של נניח ממוצע, גיל גברים, מחקר מאוד יפה, אה, אה, גיל 40, לפחות 10 שכיבות צמיחה מלאות, זה משהו שהוא סטנדרט, חשוב. אז נשים, אפשר לתת טיפה... סגנון, כמובן, אני לא בהפרדה מגדרית, אלא פשוט מסת השריר והכוח. בממוצר. מה שכן, יש נשים שהרבה יותר חזקות מגברים, אז הן אה, לא רואות אותן ממטר. והשלושית? דבר נוסף שהחשוב הוא בעצם מספר הצעדים. ומספר הצעדים זה משהו שבן אדם יכול, מכל אמצעי פשוט, ממש כל אמצעי פשוט, אני בזמנו, אה, או עד היום אפילו, משתמש בסלולרי, יש כל אפליקציה שקיימת, זה לא משנה אפילו החברה. אומדן. יש שבוע-שבועיים שאנחנו קצת יותר מקפידים, מסתכלים, רואים את המאפיינים, קצת מזניחים את זה, זה בסדר, שומרים על איזה שהם הרגלי חיים, ואז מסתכלים שוב לבדוק האם באמת הפער הוא, האם זה 5000, האם זה 7000, כשאם אנחנו לקראת סיום חשוב לדעת שהטווחים הם ניתנים ל, ל, לשינוי וזה מותאם לאורח החיים. יש ימים שאנחנו במצב רוח טוב, יש ימים שקצת פחות. אבל הממוצע בבר... צריך להיות סביב שבע וחצי נכון, להתחיל שם. בדיוק, נכון. נכון לא כאשר זה. האור האדום נדלק באזור ה-2500 צעדים, פה כבר אנחנו צריכים טיפה ליזום קצת יותר, גם אם לא נוח לנו, טיפה ליזום תנועה ולבחור אותה מתי אנחנו עושים אותה, גם אם זה אומר... לחנות את הרכב רחוק, אני לפעמים מחנה פשוט יותר רחוק, וצועד עוד רבע שעה ביום, לא, לא קרה שלום דבר, רבע שעה הלוך-חזור, לא זה כבר חצי שעה. כשאתה גר בתל אביב, אתה חונה בפתח תקווה בלית פרירה וצועד. ודבר אחרון, שאם אנחנו רוצים לבדוק את עצמנו קוגניטיבית, אז uh, נעזרים באיזשהו קיר או איזשהו uh, עמוד יציב בבית, אם זה בברזל או איזשהו חפץ חזק ויציב, עמידה על רגל אחת, רגל אחת כפופה, רגל שנייה... בתישים, זאת אומרת, רגל אחת ישרה ורגל שנייה כפופה ב-90 מעלות, מסתכלים אל האופק טיפה למטה ומנסים להחזיק. מי שמצליח מעל עשר שניות, תפקוד טוב. לעמוד על רגל דקה, כשהרגל השנייה בעצם כפופה ב-90 מעלות. נכון. ואז יש לנו בעצם קצת אומדן עומד, תפקודי, קצת אורח חיים לשבירת היושבנות. והשאר התמדה, להסתגל. ואני חושבת שהדבר הכי מעניין או מחדש מבחינתי, ש... שדיברת עליו, זה שרובנו נוטים לעשות הפרדה בין בריאות לחולי. ובעצם אתה אומר, גם כשאדם חולה במחלה, שאני מקווה שהוא יחלים ממנה, או במחלה כרונית, עדיין אפשר לקיים אורח חיים בריא מבחינה תנועתית, וזה... וזה דבר מעניין. זה, זה אפילו צריך להיות די הכרח. כלומר, כמו שאנחנו משקיעים, בבדיקות הרפואיות, במפגשים עם הרופא, בטיפול התרופתי. החלק של האימון הגופני והתזונה הם בתוך התהליך הזה, קריטי מאוד. ואני כן אתן דגש אולי גם מאוד בתפיסת העולם. חששו לתת אימוני כוח, משקולות, תרגילים כנגד השרירים, או התנגדות חיצונית בגילה, בגיל השלישי, ובפרט חולים כרוניים. ולהפך, זה חשוב מאוד, עד כדי ש... ברגע שנותנים אבחון על מחלה סרטן, לדוגמה, ומתחילים טיפולים כימותרפיים ורדיותרפיה, האימון הגופני, ויש מודלים ומחקרים eh, רבים מאוד שמאוששים את זה, אימון כוח במקביל, כמובן מותאם אישית, מדורה כל מה שדיברנו, אבל הוא חלק מהטיפול הקליני, הרפואי. אנחנו כן יודעים שיש אתגר קשה, ועל זה אנחנו עובדים לפתור את האתגרים האלה, להתמודד איתם, זה ההיבט הרגשי. איך אנחנו נותנים לאנשים את הביטחון, לדעת שהם מצד אחד עושים דבר טוב שמקדם אותם, ומצד שני גם בעצם מקבלים את האמון לעבוד בתוך מערך כזה שהוא משולב רגשית. אבל אפשר לעשות את זה. וזה קורה גם באסותא ברמת חייל, וגם באסותא ראשון לציון. איתי גולדפרב, זה היה מעניין מאוד, תודה, תודה רבה. תודה על הזכות, תודה רבה. <הזנתם לעשות התוק> אוכלוס את הבריאות של אסותא ורדיו תל אביב